כן, אני עושה את הקורס ניקוי רעלים ואני חייבת לספר לכם, יש לי בן מתבגר עם כל מה שמשתמע בגיל ההתבגרות, שהוא היה בן יחיד עד גיל 14 והיינו מדברים שיחות רוטוויילר בולדוג, אני רוטוויילר הוא בולדוג, אני צועקת זה, והיה נורא קשה והוא ילד מהמם ואני אוהבת אותו ולא הצלחנו לדבר. וכשהתחלתי את הניקוי רעלים אז זה תהליך לא פשוט, כאילו זה באמת להוריד את הקליפות ולדמם בחי, בלי פצע, בלי פלסטר, בלי כלום, לשים את כל האמת על השולחן ואתה מגלה דברים. וגיליתי שהוא יודע שאני אוהבת אותו והוא יודע שאכפת לי ממנו, אבל לא הצלחתי להשתחרר מהדברים שבאתי איתם מהבית, עם הקיצות הקטנות האלה של אני כן אוהבת וכן דואגת לו וכן זה, אבל למה נופל לך? ומה, אתה דפוק? והיו בורחים לי כאלה. וכשעשיתי את הניקוי רעלים ולמדתי שאני יכולה לשחרר את החלק הזה בי, ואני יכולה לא להגיד את אותם דברים, ובהתחלה זה באמת כמו אימון, כמו להגיד לעצמך בדיאטה אני יכולה, אני אצליח, זה יחכה, זה לא חייב, ממש תהליך כזה. ופתאום אני השתניתי והוא השתנה וחזרנו להיות חברים. זאת אומרת, לא היה שתי שפות, לא היה שני רבדים באותה שיחה, כי כשניקיתי את הג'יפה והתחלתי להגיד את מה שאני אומרת באמת ולמה שאני מתכוונת באמת, אז גם היחסים השתפרו, וברוך השם מבית שהיה לא נעים להיכנס, כי היה המון כעס. היום אנשים באים אלינו הביתה ויושבים לנוח, זאת אומרת מאוד נעים להם ומאוד נחמד להם, וגם עם הילד, זאת אומרת זה משפר באמת, זה רק אנחנו משנים והעולם משתנה. תודה רבה.